מדווח, מכבי תל אביב מנהלת מגעים עם בני יהודה על זובס וקנדיל. לא רק איזי שרצקי כבר מתכנן את העונה. כן, כן, כן. ואת פה הרמת דילים חבל על הזמן. אז בואו נראה מה עוד, כמובן, הכותרות לגבי הווריורס. כולם אומרים שם, שכחו למה אנחנו מסוגלים, חכו, תראו, ועוד סטף יחזור. עדיין, רק משחק ראשון בסדרה. תחזיקו אותי. כן. וליברפול, שממשיכה לכבוש בצרורות, משגעת את אנגליה. אלה הכותרות המרכזיות. נספיק גם לומר עוד משהו אחד מעניין, ביתר ירושלים. טוב, נסתפק בזה להפעם. שמי, הצגה של איש אחד. חבל על הזמן. אני עוד פעם, הכנות, זה דבר שאני מאוד מאוד מעריכה, ויש לא מעט אצל האיש הזה. לגמרי. אז אלו כותרות אתר, אנחנו עכשיו רוצים להמשיך, כי אנחנו עם סיפור מרתק, ולא בפעם הראשונה... רגע, יש פה קאובוי, מה את... הקאובוי... סטייל. אבל שיראו את העיניים שלך, אלן. או, זהו, זהו. חלוץ העבר, אלן מסודי, ואחד הסיפורים המרתקים שיוצבים לצידו, רפאל דה לה סוזה, שתכף שלום, בוקר טוב. אלן, מה נשמע? אני קודם כל רוצה שנעשה קטשאפ מהפעם האחרונה שהיית כאן באולפן. כן. אז זה היה במצב של לא ידעת מה הולך להיות עם החיים שלך בישראל. נכון, יהיה קשה. איפה הדברים עובדים עכשיו? יותר טוב, ברוך השם, תודה רבה. כולי בסדר, לאט לאט. אתה יודע, זו מדינה שלנו, מדינה קשה, אבל... אתה עכשיו בתהליך של קבלת אזרחות. עוד מעט, בעזרת השם. בעזרת השם אני רכה. אני חושב לי, הוא הוטה לי עכשיו, אני חושב. תגיד, כשהיית בשיא השפל שלך, ובאמת הרגשת נורא ופחדת ובעיות כלכליות וכל הדברים האלה, כן. עדיין רצית להיות חלק ממדינת ישראל? אני אוהב ישראל. גם ילדה שלי פה. אני הרבה זמן פה. 14 שנה זה הרבה זמן. זה, אני מגריש פה, זה מדינה שלי. רפאל, ספר לנו קצת על עצמך לפני שניתן גם לאיש הזה לעשות את זה בשמך. אני חלוץ. משחק ברחוב כרגע. אלן למעשה גילה אותך? אלן גילה אותי, כן. ספר איך זה קרה. הרבה מועדונים לא האמינו בי. ואמרתי שאני לא אוותר, כי אני רוצה להצליח ולהיות מספר אחד. ואני מתאמן כל יום קשה בשביל זה. איפה, מאיפה אתה בארץ? איפה אלן ראה אותך? בנתניה. הוא ראה אותי באימון של ליגה ג' והוא אמר כאילו, מה אני עושה שם? במילה אחת כזאת. קצת, יש לך שם מחייב, זה שם... כן, שם מחייב. זה לא שם ששומעים בכל מקום. נכון, נכון, מה אחת שלו? ספר לנו. אני במקור מפורטוגל, המשפחה. וואו. אבא מפורטוגל. ספר, ספר. אל תתבייש. אל תתבייש. יש לנו זמן. שנייה, מה שאלת עצמם? שאלתי קצת על השם שלך, כי רפאל דה לה סוזה זה שם שבשבילי קורא הרשתות, אתה יודע, בליגה הספרדית. צריך לקרוא הרשתות, כן. פורטוגל, לפחות. אז אלן מגיע לאימון שלך בליגה ג' ופשוט מחליט שמאותו רגע מה קורה? אנחנו עושים פרויקט ביחד, הוא חושב שאני יכול להגיע לטופ. הוא מאמין בי, למרות שאף אחד לא האמין בי. ורק עם אמונה אפשר להצליח, אני חושב. כל מי שזלזלו בו הצליח, כאילו כל התותחים שהצליחו בכל הדברים בעולם. אז אלן, אם הוא כזה כישרון, כמו שאתה זיהית, איך הוא לא באף קבוצה כרגע? אני לא יודע כמה אני בשעות, אבל אילו דברים הוא אין לו. במגרש, אתה יודע, זה שחקן בסטריט, שכונה סוי, אין לו לומד טוב במגרש. אבל אני חושב שזה שחקן יותר מהר בעולם. השחקן צ'רי אנרי, כל הזה, לא ראיתי שחקן מהר. אתם לא מבין. זה 43, זה... מה שאתה אומר זה, מה שאתה אומר זה שהבעיה שלו זה יותר התמצאות במגרש. במגרש, זה הבעיה שלו, זה כנס זה בראש. יש המון שחקנים קרקע בארץ. זה לא יודע, במגרש, זה בעיה. מה הרקע שלך, מיכל? איך הוא ראה אותך? באיזה... למה... איך הוא התגלגל למשחק הזה בכלל, לראות אותך באימון? הוא הגיע לשם להתאמן. הוא רצה שחק כדורגל, הרבה זמן לא שיחק. והוא ראה אותי, ו... ראיתי משהו... משהו מיוחד... הוא ראה משהו... I see something, sorry, English, something amazing. He was... He ran... And long times I didn't see it. I see it to Thierry Henry, do it, Mbappé. He have double run, he's like 1-2, he's like... כמה, and if you see somebody, כמה, somebody who see fast like him. כמה אתה רצה? After football you need to teach, but this... I mean 10 שניות. למה לא הלכת לאתלטיקה? וואו. אני לא... כן, מרצ'י אותו דבר, אני... כדורגל. אבל אנחנו עשינו עכשיו עבודה של 8 חודשים ביחד. הוא לימד אותי את כל הטקטיקה ואת כל הדברים, איך לזוז במגרש שתיקנו את זה, ברוך השם.
עכשיו בעזרת השם ניכנס לקבוצה. אלן, זה לא דבר פשוט, לא פשוט. להתחיל לתקן ליקויים כאלה כשאתה בן 21, נכון? אתה מאמין שאם הכוונה נכונה, נגיד עוד קיץ אחד או עוד קיץ אחד, הוא יכול להיות שחקן ליגה ראשונה בארץ היום? יותר לזה, אני מאמין יותר לזה. יותר מזה? אני הבנתי שיש לו כבר קבוצות באירופה שככה מתעניינות, זה נכון? כן, כן. הוא, אני מכיר, אני אשרק שם. תגיד, זה לא דבר מדהים שמישהו שזה מגיע כישרון כזה? זה סנדריאלה, משהו כזה. בליגה ג' אבל זה בעיה שהמדינה שלנו, אין לנו בספר. זה אומר המון שחקנים בחוץ כזה. שרים מישהו לקרק, שים... אני מאמין, איף באמת הוא עושה מה... הוא עושה מה אני אומר לו במגרש, מה אלוהים ייתן לו ברגל, הוא שם באירופ. אלן, שנה, לקחת אותו כפרויקט? כפרויקט. בהתנדבות מאמן אותו מדי יום כי אסור לך עוד לעבוד. כן. המטרה שלך, תגיד, במידה ותקבל אזרחות, זה מה שאתה רוצה לעשות? בדיוק זה. לגלות את הכישרונות? נכון, כל השחקנים הזה, 18 לסטרים, עומדתם פומו בבית ספר בשרפת עומדתים, הביא להם באירופה. תגיד, אתה עדיין לא יכול לחזור לצרפת? עדיין לא יכול לחזור לשכונה שלך כמו שסיפרת בעבר? עוד לא. עדיין... אני להיפלל... כן, עוד לא. למה? עוד כל הדברים הזה, אתה מבין? אני פה, למה אני פה? אתה לא שרי פה? כל הדברים פוליטיקה אני לא אכנס. אני לא אוהב אכנס את כל הדברים הזה, אבל... אלן, היית כוכב כדורגל. היית אמור להיות מסודר בחיים כבר עכשיו. נכון. אתה מסתכל לפעמים אחורה ואומר איזה... איזה טעות עשיתי, איזה טעות, איזה טעות. בזבזן ככה, נכון, למה נכון, חייתי כמו נכון. בלוטלי. נכון, נכון, משהו כזה, אבל אתה יודע, יש לי הרבה כואב בראש, בלב. זה טעות שלי, זה רעים. אבל כדורגל, אני כל הזמן אוהב כדורגל. ברות לכדורגל, אני לא היה ממש, אבל... זכר. עכשיו, אני מאמין, אלוהים תן לי צ'אנס. ילד הזה. זהו, זה חלק ממה שאתה מלמד אותו? נכון. לא לעשות גם את הטעויות שאתה... לא, בטח, לא, לא, לא. הוא יודע, הוא יודע. הוא רואה אותי, הוא יודע. מה עם סוכן? יש לך סוכן? כן, כן. יש סוכן שמייצג אותך? אפי סופר. אפי סופר. אפי סופר. הוא עובד הרבה עם ליגות נמוכות, אני חושב. כן. אפי סופר. אז לרפאל, לאן אתה רוצה להגיע? מה החלום? עכשיו אתה כבר בן 21, אתה יודע, זה גיל שכדורגלנים פורצים בו. בדיוק. גם יש לו לוק של כוכב. נכון. נגיד את האמת. בדיוק. מה עכשיו? מה אני מתכנן לעשות? כאילו... איך, מה, לאן הולכים? הכל בסדר, עם אמונה אפשר להשיג הכל בחיים. ואתה באמת מאמין בכישרון שלך שאתה יכול להגיע רחוק ועוד נשמע עליך? אני מאמין, בעזרת השם. זה כאילו שם כזה, כאילו, כשחקן ישראל רפאל דה סוזה, זה כמו דניאל דה רידר, נכון? כן, נכון, נכון. זה שם אחד, אין... טוב, תשמע, מה אני אגיד לך? אני אאחל לכם בהצלחה... תודה רבה. את המשותף, שתצליח למצוא את מקומך בעולם, ואתה, שתקרא רשתות, תהיה בספורטינג ליסבון, לא יודע מה, איפה. מי אתה אוהד בפורטוגל? ספורטינג ליסבון. יצא לי טוב. יצא טוב. בהצלחה לשלכם. תודה רבה. פייסבוק, הגיע את ההכרעה, אם אני טועה כבר, וואו, רבע לך. נכון. היי, תקשיבי, את יש לי פייבוריט, אבל בוא תעשה עוד איזה... אני אשתמש במילה של המבוגרים, פריש מיש. עוד פריש את רוצה? מרענן, בכיף, מה אני... לא מקשיב לך, את חושבת. לא, רק אם אתה... כדי ש... לבדוק רק שטל הרוסי הוא... כן. תראי, טל היה... מה עשינו? תכף, הכל בסדר.